הטילו מס, אני מצטט, אני לא יודע אם זה בדיחה, תגיד לי, על פילה כפו של אמנון מצופה, מטובל או מעובד אחרת. עכשיו, אנחנו ניסינו לפענח את זה בשיעה. קודם כל, כל הקרות הבית נכנסו ללחץ, כי אף אחד לא מבין מה זה המעובד או מטובל אחרת. פירורי לחם זה, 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 זה טיבול שכן מוטל עליו מס, עשבי טיבול זה משהו שלא מוטל עליו מס. אני דורש ממך ביאור לגבי המטובל או מעובד אחרת.